Verstorbenen, die Verletzten. Ein Gebet, die kommt aus der Bibel, aus dem Alten Testament, die bedeutet, dass Gott ist einer. כל העולם כולו גשר צר מאוד, גשר צר מאוד, גשר צר מאוד. כל העולם כולו גשר צר מאוד. העיקר לא לפחד, לא לפחד כלל. במקום הזה, מול איפה שהצורר עמד בצעקות ובשאגות להשמיד את עם ישראל, ואני בנחת ובשמחה עומד ואומר, תדעו לכם, עם ישראל חי, עם ישראל יחיה לנצח, עם ישראל קיים. אנחנו מציינים את הניצחון שלנו על היוונים. אנחנו לא מציינים במצעד צבאי, לא ברובים ובכלי נשק. אנחנו מציינים את זה באור שעוד מעט נאיר. עם ישראל תמיד רצה רק דבר אחד, לעשות טוב, לעשות הוראה, לעשות חסד לאחרים, לעולם כולו. על זה אנחנו רוצים, רק לעשות טוב, עוד אור. ככה אנחנו מציינים את הניצחון שלנו, שנוכל להשפיע עוד kindness, עוד חסד, עוד טובה, עוד שלום לעולם כולו. לצערנו, חשבנו שגמרנו עם זה. היום אנחנו רואים, נזכרים, שגם בסידני באוסטרליה יש שלא שוכחים. זה לא מלחמה שלנו. אני פונה פה לכל ממשלות העולם. תדעו לכם, האנטישמיות זה מלחמה של בני חושך נגד בני אור. בני אנשים רעים כנגד בני אנשים שרוצים לעשות חסד. בני אנשים שהם כולם מושחתים נגד אנשים שרוצים לעשות צדק בעולם. Zu stehen. Wir danken auch Rabbiner Aye Goldberg von der Europäischen Rabbinerkonferenz Markaz Rabbinei Europa.